בפינת הרחובות רוטשילד מאוליבר ניצב הקיוסק המיתולוגי שהקימה לפני כ-75 שנה משפחת רוטשילד. את סיפורו של הקיוסק נשמע מפיה של חנה קוזי, בת למשפחת רוטשילד. כאן עמד הקיוסק הקודם, שהיה בעצם צריף עץ, בן חודר וחצי, ואני הייתי אז בת 5 חודשים, ולמעשה גדלתי עם הצריף הזה. הצריף הזה הייתה בו מדרגה, ומגיל 5, ואולי עוד קודם לכן, עמדתי על מדרגת העץ בתוך הצריף, ומכרתי לאנשים סיגריות, מזגתי גזוז, כשאימא לא פעם מאחור, בחצי החדר מאחור, עסקה בבישולים, ובכלל ניהלה למעשה משק בית קטן מאחורי החלק הזה של הקיוסק. אסתר, שלום. בן שלומך? תודה רבה, בסדר. תראי, אנחנו עומדות ליד הקיוסק. נזכר בימים ההם. את רואה? את שהיית בבית אצלנו. עכשיו, אנחנו נדבר ואת תספרי לי מהימים שעבר. אני זוכרת אותך כחלק מהמשפחה. איך נולד בכלל רעיון הקיוסק? סבתי החכמה, שחשבה שכאן זה הכל מדבר, ויסטה, ויבש, ויש כאן רק גמלים. אמרה להוריי, שזה עתה נישאו, שתראו, אם לא יהיה לכם ממה להתפרנס, תיקחו איזו עגלה, תכניסו בקרח, ותשימו על הקרח בקבוקי מים, ותמכרו מים קרים, אולי סירופ. את הסירופ אני לא מכירה, אבל אני יודעת שהיא דיברה על מים קרים, בקבוקי מים קרים, על גבי, בתוך הקרח, בתוך העגלה. וזה באיזשהו מקום הצטלב עם רכישת הקיוסק, 1.5 שנה מאוחר יותר. עכשיו, מי נסע בעול של הקיוסק ברוב השנים? אמא. ואמא הייתה זו שבעצם עבדה בקיוסק. ואנחנו כילדים הגענו או מהגן, או מבית הספר, דרך הקיוסק, תמיד עברנו, ובחורפים, היו חורפים קשים, גשומים, קרים, הגענו לקיוסק, תמיד היה מרק מהביל על פתיליה, בחלק האחורי של הקיוסק. אמא ניהלה בעצם את חייה ואת חיינו בקיוסק העץ. אני על כל פנים כילדה בת 5-6 כבר הגשתי גם בחצר משקאות לאנשים. היו בקרי קרח, והיינו מביאים את הקרח, אורי ואני כילדים עוד, על אופניים מאחור, בלוקים של קרח, 2 ילדים, כל מוצאי שבת. חנלה, הקיוסק לכשעצמו, מה היה מקומו בהיסטוריה של ראשון? היה לנו רדיו. רדיו לא היה לאף אחד. אבי היה לוקח את הרדיו כל יום הביתה, היה לנו רדיו מכובד שאבי נסע אותו הלוך ושוב, ובמוצאי שבתות תמיד קהל רב התאסף סביב הקיוסק לשמוע את הפרשנות הפוליטית של מדזיני. בכל מוצאי שבת הייתי מגיע לקיוסק רוטשילד שהיה בנוי מעץ, צריף, ושם האבא היה יושב ומאזין לפרשנות של חדשות של משה מדזיני במלחמת העולם השנייה. לנו בבית לא היה רדיו, והאבא ראה חובה לעצמו להתעדכן לפחות פעם בשבוע ממה שקורה במלחמת העולם השנייה. לאחר מכן, כפי שכבר נאמר פה, שמוצאי שבת ההבדלה ושבוע טוב. תשירי. שבוע טוב, שבוע טוב, שבוע טוב, שבוע טוב, שבוע טוב. רגע, יש אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו הגלעדי, במהרה יבוא אלינו עם משיח בן דוד. ולאחר מכן הייתה מוזיקה קלאסית שהצטופף פה שוב קהל אחר, וישב
ושמע מוזיקה קלאסית שהעביר אז כל ירושלים המנדטורי. אני מוישה פישביין, מוישה דגון. גרתי 60 מטר מפה, או 50 בערך, אורוות הברון, פה נולדתי, אמא שלי נולדה וכל האחים. בבר מצווה, בן 13, היום אני יליד 28, קיבלתי מתנה מבעל הקיוסק, מר רוטשילד, תלושי גזוז. מדוע תלושים? כשהיו קונים אצלו כוס גזוז, הוא היה נותן במקום עודף 2 מיל מ5 מיל, תלוש שהערך שלו היה כוס גזוז. לי הוא נתן מתנה 30 תלושים, והיה לי מתנה של 30 כוסות גזוז. יש תופעה עוד יותר מעניינת, שהיקיות היו מגיעות, הן היו פותחות את התיק הקטן שלהם, מוציאות קש, הן לא היו שותות גזוז עם הקש שהיה אצל רוטשילד, אלא קש זכוכית, לוגמות את הזה, מנקות את הקש, מכניסות את התיק ויוצאות. ביום רביעי, במלחמה העולמית השנייה, היינו שומעים את הלהקה הצבאית של הבריגדה. וזה היה מתחיל צבא, צבא, מה טובו עליך, שם היה יוסי ידין, חנה מירון, ואנחנו היינו מאזינים בתוכניות שלהם. הקיוסק הזה בעצם עבר איתנו את מאבקי היומיום ואת המורדות והעליות של חיי הוריי ושלנו בכלל. אני מוכרחה לציין שאמא מסרה את הקיוסק, הקיוסק שינה בעצם תדמית. הוא עבר למשהו יותר ישראלי, יותר מזרחי, זה כבר לא היה הקיוסק שלנו. פלאפל. היום מוכרים פלאפל, ושקשוקה ומצוין, ומברכים את אמא. כן, כן. השתנו הזמנים, הגזוז והסודה והגלידה כבר פחות מבוקשים, וזה בא לקיוסק החדש. אני רוצה להגיד לך שהאימא הייתה צדיקה לפי השמועות שרצים פה. זה המקום הזה, תודה. יש בו פרנסה. בזכותה. תודה. אולי שומעת אותנו. העם כשבא יהודי לישראל נשק לאדמה וברח הגומל היום הוא רק יורד מן המטוס וכבר קונה פלאפל ושותה גזוז אצלנו אין מלך יש רק נשיא אבל במלוכה כבר השגנו שיא אצלנו כל יום קם מלך חדש אחד מאושר השני מיואש כי לנו יש פלאפל, פלאפל, פלאפל כי כאן מוכרים לרוב, מריח כל הרחוב ריחות של סומסומים ושמן פרפין וגם צרבת תוכל כאן לקבל מפלאפל, פלאפל עם הרבה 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 פלפל